מי אני? אל הזהות המורכבת, קצת מבלבלת, של ישראל ולאומיות ואמריקה ואוניברסליות, נוספה רומניה. ארץ עם נוף פראי מרהיב עין ואזורים כפריים בתוליים. לפעמים, אולי בשל הסיפורים המפורטים הרבים, הרגשתי בבית. באתי לבקר במקום בו נולדו הוריי, וניסיתי לראות אותו דרך עיניהם. נולדתי ברומניה בבוצ'ו. No romanish, English, English. Yeah. English. America. America. Yeah. Servus. Servus. אני נשארת פה. אין כמו בוצ'ו בעולם. אמא, תספרי לי קצת על הילדות שלך. הייתי אחראית, הייתי הבכורה, והיא מאוד מאוד עזרתי בבית. אחי, שהיה עם, בואי נגיד, עם שנה צעיר ממני. אז הלכתי איתו בגיל 3, גזרו לו את השערות, עשו לו פאות, ואתה הולך לחדר. אז אמרתי, מה פתאום אני אלך? עשר יותר גדולה, למה שאני אלך? אז אבא שאמר, טוב, תלכי איתו, מה? תשמעי ותשמע משהו. אחרי איזה שבועיים, שלוש, אבא שלי בליל שבת, ככה באמצע אוכל, בין מנה למנה, היינו שירים, והיה מספר, אבל כל זה לך ביידיש, אז הוא שאל, בוסס תגלרן די אבוך למחר. אז אני הרמתי את היד, מטרקויפט יוסף. בכניש תיח גפרייקט. לבוצ'ום הגענו אחרי שעות רבות רבות של נסיעה. הזמן בבוצ'ום קפה על שמריו. לונגה. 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 מה זה לונגה? זה השם של הרחוב שלה? כן, לונגה זה ארוך. כזה על הלמעלה. לא רחוב הראשי, זה הרחוב שאנחנו גרנו בו. את גרת. הרחוב היה פיאצה. הכיכר. איפה שהיה שוקים באמצע. בחורף היה בוץ, בקיץ היה ברדים, ועד שהגיע איזה גשם חזקה. אני זוכרת ליל שבת אחד שהסבא לא יכול לעבור את המים ללכת לבית הכנסת. כמה זמן לקח הדרך לזילוי? על הסוסים. על הסוסים זה לקח שעות, הסוסים היו צריכים לנוח. זה היה מאוד עלייה גדולה. היה לנו שתי סוסים, ואחר קראו לו צ'ילוג ואחר פייש. צ'ילוג זה כפה, פייש זה מבריק. אז אתם שתיתם מים מהבאר? היית שואבת מים מהבאר? אנחנו כן היינו שותים. הגויים נורא הקפידו ללכת לבאר שהמים רכים מאוד. אז היינו צריכים ללכת למעלה למעלה, שם היה הבאר הזה. שאלתם מים וססון? מבעיני בוצ'ו. ככה, ככה. לואיסטר, איפה אתה לואיסטר? הנה, זאתי מכירה את זאתי. אני אצלם, אל תדע, אני אצלם. בסדר. יאיסטר! אסטרה? יאיפה אתה לואיסטר? מאמא. יאיסטר, אוקונוס. Ой, та везут. Который куям после школы. Э, мою бы в цефер бяхат. На школу. Да. Эх, как им ла? Как тебя кяма? Мария Мэй. Мария Мэй. А что? זה אימא, אימא קירה, שנותנת את הסרט. היה עוד תחנה שזה הלך על מים. היה נחל בחצוב הצדד, והיה הבאר שבאנו בביתה למים עם זה. כמובן שאפיתם לבד.
אז אמא הייתה קמה מוקדם בבוקר להשתחלות קודם, למקמח לבן, שם היו טוחנים גם את החיטה לפסח. זה היה צריך קודם לנקות את זה, כל הכלה, עוד קרצן וזה, שחס וחלילה שלא יהיה זה חמץ. את החיטה היה זכתו שזה לא יקבל גשם או משהו, ידע. היה שירותים. בחוץ. בחוץ. וזה היה הנייר טואלט של הגויים. וחלק גדול מהתחנת קמח זה עכשיו שדה טירס. הוא היה מרתף תחת הבית, שתיים, אחד, שתיים. בחורף היינו שמים שם תוך חול, גזר, פטרוזיליה, דברים האלה שישארו. תפוחי אדמה, בשק. בקיץ היינו מרחים את החלב לשם שלא יחמיץ. והמים לקרר. אז זה היה המקרר שלך. זה היה המקרר. Este era dama treste. De ifata. Le cu ea la școală, hai să suntem deodată. 85 de ani. Gami, gamu aia pe cefer, pe aia. Pater, Moses. O Estera Leibu, Pater Moses Lichtenstein. את זוכרת משהו מהבית ספר היסודי שלך? מורה הונגריה, ודיברה מה זה אצ'נט, ואני הגנתי הונגרית והייתי רומנית גם. אז לכן לקחה אותי לבית הכנסת שאני אהיה התולמץ'. לבר להם, למה שאמרה בהונגרית, להגיד לגויים האלה ברומנית. זה עד כדי כך, כי בכלל זה היא נתנה לי את הספר לשיר בבית ספר, שאני לא אצליח לקחת את זה בשבת הביתה. זה האדמות של לייב. עכשיו עושים חפירות ארכיאולוגיות. ושם בראש ההר המצודה הרומאית שאבא תמיד סיפר עליה. ואת האיש הזה פשוט פגשתי ברחוב ושאלתי אותו על בית משפחת לייב. קלדירה צ'אופו קאסה קורה. קאסה מארי. אז כמו שאמרתי, זמן נעצר. בבוצ'ום מתכוננים כל הקיץ לקראת החורף, קוצרים את העשב. מעמיסים על העגלות. ובונים פירמידות לייבוש אוכל הסוסים לחורף. בחורף רועי הצאן היו לובשים מעילים עשויים מצמר כבשים. ובקיץ רואים את הפרות באחו. תספרי לי קצת על החיים של הגויים. היה לי אסור, אבל כשהייתי ביד הגדלה כך הצצתי. אבל הם היו מאוד צנועים. אז מה הם היו עושים? הגויים היו עושים ביחד. קודם כל כולם הלכו עם מטפחות. אבל לפני שהתחתנו היה להם אף פעם לא כזו שרות. עד כאן. כשהתחתנו אז עשו תחת המטפחת. צעיד פליסי עד למטה. והם הלכו עם מגפיים. גם בקיץ וגם בקור. הם אלו היו רוקדים. טק, טובים. ישו, באמצע שוק בצד, איפה שהיה החדר מלפניו. כשעברנו שם, אני צריכה... אוי ובוי.
תספרי לי על הצוענים. הצוענים, הם תופסים את הקטנים כמו סרדינים, ושמו זה על עלה. והיו באים יום שישי, נגיד ללכות שבס. אז היינו אוכלים לזה על הצלחת בצד השני כזה, משהו פיצי כזה. הצוענים היום מוכרים כל מיני דברים, הנה הילד הזה מכין כלי נחושת וההורים מוכרים בצידי הדרך. אהבנו את רומניה, אהבנו מאוד את בוצ'ום, ואלמלא השואה, לא היינו נולדים שם. האנשים היו מסגרי פנים, נחמדים, אפילו דומים בתווי הפנים שלהם. לבני המשפחה שלנו, שהיו ואינם. זה היה בסך הכל, כמה יהודים הייתם שם? איזה 30 משפחות. וחוץ מזה, כל כבר קטן היה פה 3 משפחות, שם 5. כולם הגיעו לבוצ'ום, היה מרכז. אהבתי את בוצ'ום בעיקר בגלל הסיפורים של אבא שלי. הנה סיפור חזרתו לבוצ'ום אחרי מלחמת העולם. שבאתי הביתה אחרי השחרור. הלכתי והגעתי לעיירה בשם ז'יבו, ושם היה הונגרי גוי שהייתה לו אחות בבוצ'ום, ואני סיפרתי לו מי אני, והוא סיפר לי שבבית שלנו גרות 2 הונגריות שהן היו פקידות בעיירה, והן באו מהונגריה והתיישבו בבית שלנו. ואני החלטתי שאני הולך הביתה ודבר ראשון אני הורג אותם. חשבתי שזה הולך ככה, שאני אקח סכין ואהרוג אותם. ומז'יבו הלכתי במרחק של איזה 12 קילומטר, והיה עוד כפר בשם רומנזי. ואחר כך נסעתי הביתה עם עגלה, והגעתי לקצה הכפר עם העגלה, ואמרתי לבעל עגלה, תיסע לאן שאתה רוצה, אני הולך לבדוק בתים יהודים. הגעתי לבית שלנו, וזאת הייתה דירה קטנה של 3 חדרים ומטבח, ועל יד הבית היה בית מדרש וסוכה. הבית מדרש וחלק מהבית היה שרוף. נכנסתי לתוך החדר שינה של ההורים שלי, והיו שם גללים של סוסים. כנראה שהם החזיקו שם סוסים. כנראה שהשיקצס האלה עזבו. והיו שם תפוחי עץ שהם אספו מהגינה שלנו, והם היו רקובים. ושם היה תנור, ובתוך התנור היה כתב יד של אבא שלי, שהוא עבד על זה שנים ורצה להוסיף ספר, וזה היה שרוף. רק פה ושם מצאתי עוד כמה ניירות קטנים. הם רצו כנראה להסיק עם הניירות האלה, כי היה להם קר. ואז קלבלתי חולשה והתעלפתי, ויצא שם גדול בתוך הכפר, שהנה הבן של הרב חזר. ואז בא השכן שלנו, גוי בשם יגרן, והוא שפך עליי מים ולקח אותי אליו הביתה. למרות שהוא היה גם כן גוי די אנטישמי, הוא לקח אותי אליו הביתה והוא נתן לי לאכול מרק של תפוחי אדמה. גמרתי צלחת אחת, והוא אמר לגויה, תתני לו עוד צלחת. גמרתי את הצלחת השנייה, והוא אמר, תתני לו עוד צלחת. והגויה פתחה עיניים, והוא אמר, אני מרחם עליו. הוא היה פצוע בפה והיה לו חור, והוא אמר לה, אני הייתי גם כן במלחמה ואני יודע מה זה אדם רעב. והם נתנו לי לשתות והייתי שיקור ונרדמתי באותו הלילה. למחרת קמתי עם צמרמורת והיה שם איזה גוי והיה לו מדחום והוא מדד לי חום והיו לי 40 מעלות חום. ולקחו אותי בחזרה על הבית איפה שהיה מסודר, ואני שמעתי את הגויים, אלה שהיו החברים שלנו, ואני הלכתי ביחד עם הבנים שלהם לבית הספר. הם דיברו בחדר השני והם אמרו, הוא ימות, ומה נעשה איתו? בבית הקברות היהודי אנחנו מפחדים, כי אם אנחנו לא עושים כמו שצריכים, אז האלוהים שלהם מתנקם בנו, והם לא רצו לקבור בבית הקברות של הקתולים. עד שהדבר נודע לגוי בשם פפירוס סילביו, שהוא היה הבן של הכומר, גוי פילושמי, וכשאשתו הייתה צעירה היא הייתה אחות, והוא בא עם אשתו ושכר עגלה, והוא השכיב אותי בתוך העגלה, ולקח אותי אליו הביתה, ונתן לי חדר, ואשתו התחילה לטפל בי כמו בילד קטן, והיא הביאה לי קצת אספירין שהיה לה, למרות שהרבה תרופות לא היו אז, וכעבור כמה שבועות כשהייתי אצלה, היא העמידה אותי על הרגליים. Oh, la, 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 la,
ביום שישי, לפני בין השמשות, רציתי להחזיר אווירה של שבת לרומניה. רציתי לזכור אתכם, סבא וסבתא היקרים, דודים ודודות, שאותכם אני מכירה רק לפי התמונות. רציתי לראות את המראות שראיתם, לטעום את המטעמים שטעמתם. יהי זכרכם ברוך, אני אוהבת אתכם. שבת שלום ברומניה. Sì, cambia, non so che è finito. Vengo a bajarsi, se desbraga.